2023, וכאן זו שלולית החורף של פתח תקווה. עכשיו, לשלוליות יש תפקיד אקולוגי מאוד מאוד חשוב. הן מאפשרות מגוון של בעלי חיים, הן מאפשרות צמחים שמקלים על החום. מה שחסר פה כמובן זה מים, כי עכשיו אמנם אמצע החורף, אבל בישראל זה לא לגמרי מורגש. בכל מקרה זה פרויקט מאוד מבורך. אפשר לראות שהתשתית פה נעשית על מנת לצמצם את הפגיעה בסביבה. אפשר לראות שזו בנייה כמעט אקולוגית. השטחים היותר מעניינים אגב, זה מחוץ למקום הזה. זאת אומרת שם בהמשך, איפה שרואים הסבים, שם זה החיים האמיתיים. פה זה יותר איזושהי החלאה של שלולית חורף. מרכז מבקרים. קצת דומה למה שהולך ב... פארק הירקון וקצת מה שיש בהרצליה. בכל מקרה, זו יוזמה מאוד מאוד מבורכת. נחמד שעיריית פתח תקווה עושה משהו לטובת הסביבה ולטובת התושבים. יש לנו מיעוט של שלוליות חורף הולכות ומתמעטות. כל אחת מהן היא נכס לדורות הבאים. סך הכל פעילות מבורכת.